אני מקשיבה למה שאת אומרת, אבל אמהות דואגות, מפספסות את הילדים שלהם. ואני רואה את זה כל יום, ובכל השנים שאני עובדת עם אנשים וקבוצות וכולי, תמיד יש את העניין של המחויבות הזאת כלפי אמא לדאוג לה, כי היא דואגת. עכשיו, כאשר אמא דואגת, מה שהיא עושה, יש כאלה שגם לא חוסכות ומראות את זה מאוד, היא עושה שני דברים גרועים מאוד. אחד, היא הופכת את הילד להיות המרצה שלה, וזה בכל גיל. והדבר השני זה שהיא מרחיקה ביניהם את החיבור והקשר. כי אז זה יהיה רק מושתת על ריצוי ולא על אותנטיות. וככה ילדים, המון ילדים, גדלים להיות מבוגרים שלא יודעים בכלל מה זה לחיות באותנטיות. כי הם יודעים רק לרצות. ולא משנה כמה הם ייתנו, הם עדיין לא יוכלו לקבל. את מבינה מה אני אומרת? אז בוודאי שצריך להתחיל לעבוד קודם כל עם הקשר עם אמא, ויותר מכך, אם אתה הורה גם, ואתה יודע את המנגנון הזה עם אמא שלך, אתה חייב להתחיל לעבוד על זה. כי אלה הדברים שבסופו של דבר נמצאים בפרינט של השדה של כל אחד. אז בוודאי שההורות מביאה איתה את האישות הזאת שנקראת דאגה, וצריך גם ללמוד איך להתנהל עם זה, איך לעשות את זה נכון, ואיך לשחרר את הילד מכל הזמן לתת לך. זה דבר שהוא חשוב מאוד, ואני יודעת שהרבה מאוד אימהות ואנשים אולי יתרעמו ויתנגדו, אבל זאת האמת, חבר'ה, זאת האמת. דאגה זה לא אהבה. זה לא אהבה, נקודה סוף. ואף אחד לא צריך לדאוג לחרדות שלי, כי האמא בטח שלא הילד שלי, בטח שלא. אז כל הדבר הזה מביא אותנו לעבודה פנימית של האדם מול אמא שלו, ולאמהות ולנשים לחזור לטבע שלהן, האמיתי, המזין, האוהב, הרך, המלטף, הבטוח, מלא אמון וידיעה של מי הן. זה דורש שינוי חברתי, זה דורש הרבה מאוד שינויים, אבל זה חייב להתחיל איפשהו, וזה לא יכול להמשיך להיות בלהאשים את עץ המשפחה, או את אבא, או את אמא, או whatever. צריך להתחיל לקחת אחריות ולעבוד על הדברים האלה. את מבינה את העניין?